שישיסטית מהממת, תלבושת הולמת, על המבצע חולמת, מבצע שישית השבב, מהשיעור מבריזה, המורה בקריזה, איך אני מעיזה, מבצע חנוכה. על המבצע חנוכה! שישית השבב מרימות הרמה! אני בשישית, קונה בבראשית, בשעה השלישית. זה ברור לי שבבית ספר חיסור לא מאיים עליי. 5 יחידות זה חכם לי מדי, לישון בשיעור כדאי. שוקלת לעשות אקסטרני ודי, קל להשלים שוט שנה נה נה נה. אחלה אולפנה נה נה נה, כולם חושבות על חתונה נה נה נה, או נה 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 נה. שיסטית מהממת, תלבושת הולמת, על המבצע חולמת, מבצע שישית השבב, מהשיעור מבריזה, המורה בקריזה, איך אני מעיזה, מבצע חנוכה. קולולו קולולו, וואלה וואלה, מי שלא בא חנוכיה. הרב רפי, פליז תאשר, כי עכשיו כולם רוצות להשתחרר. צריך ללמוד קשה, אני חושב. צריך ללמוד קשה. כן, אבל פחות שים לב. כישורי חיים תכף לומדים מפרק טיפות. במקום זה אפשר להימרח על הספות. בחנוכה עומדים להזיז את השרירים, במקום זה נעשה תחרות שירים. במגרש הגדול אסור להסתובב. מי ששם עובר חוטף כדור כואב. בדמויות מופת לא נלמד על השמיני, כי אנחנו השכבה המועדפת על הרבנית. זה היה קל. כמה קל להשלים שוט שנה נה נה נה. אחלה אולפנה נה נה נה, כולם חושבות על חתונה נה נה נה, או נה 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 נה. שישיסטית מהממת, תלבושת הולמת, על המבצע חולמת, מבצע שישית השבב, מהשיעור מבריזה, המורה בקריזה, איך אני מעיזה, מבצע חנוכה. חנוכת השבב, יהיה ברד! מי שלא בא סופגניה עם ריבה! נזמין גם את יהודה המכבי שיעביר שיחה. מה תעשה? זה ברור לי שבבית ספר. טובות. זה גם דוקר. במגרש הגדול, לכדור כואב. קצפת, לא צריך תוספת, כפית חשב. לא רחוק, כי אחרי זה לא רואים את הספרים. תעשו שוב, אבל לא רחוק. שנייה, עדיין, אבל אני גם רוצה להתגזר. בסדר, אז לכי לה...